היי, hey, אז אני יצאתי עכשיו לרכבת, אני ממש מקווה שאני לא אחר, יש לי בערך 10 דקות רבע שעה, ואז אני עולה לרכבת לתל אביב, ואז לחיפה, ואני מפגש עם ניצני, כי היא בדיוק חוזרת מהבסיס, זה כל כך ישן, וזהו. זה מ... איזה מתוק אתה! אומייגאד, תראו מה גיליתי! וואי, את טובה! בוקר טוב, אנשים יקרים, מה קורה, מה נשמע? אז אנחנו פה ברכב, ניצן הוא הנהגת שלנו, נהגת מספר אחת, בכל אזור הצפון. נועה קצת נחה שם מאחור. ואנחנו עכשיו בדרך לחוות סוסים, וזו פעם ראשונה שאני הולכת לרכב על סוס, פעם ראשונה שאני כאילו רק ליטפתי סוס, בדיוק סיפרתי להם שליטפתי רק סוס בחיי ולא עליתי עליו פעם. טייק 3, סצנה 4, תודה וקלאפ. אני לא יודעת מה קרה לי, אבל הקול שלי פתאום נהיה צרוד ולא יפה, ו... אני פשוט צריכה... וואו וואו, הוא לא נראה אדיש. שנגיעה קוראים לסוסה המחתימה, רק שנייה. יא, שנגיעה? עדיף אפילו מישהי, אולי זאת עם הרגליים הכי קצרות. אני? לא, היא נראית לי עצבנית קצת של גיעה הזאת. טל, טל, טל. מצוין. תגידי שלום, שלגי. היי, מה קורה? שלגי הזאת היא קצת מבולבלת. שלגי. יש לך משהו להגיד לקהל הצופים? שירגי. טוב, אז אני פה, על הסוס, על שגילי, שילגי, שילגי החמודה. מה נשמע, שילגי? אני חייבת להגיד שאני קצת מפחדת, אני קצת חוששת, אני קצת חוששת לחיי, אבל... היא עצבנית עליי. ממש לא, היא קוראת לשיח שלה, שאולי הוא יבוא. נסיכה. זה הבן של שלגי תפרחה. אז קוראים לו פריסצ'ארמי. אני ממש כיף. היי, עבדי. אתה שלי לא הקשיבה לי. אבל אני הייתי על סוס לבן. אני הייתי על סוס תפרחה. טוב, אז אנחנו הגענו לחוף של חיפה. אנחנו הולכות לשתות איזה שייק או משהו, שכמובן הוא לא יעלה לי 8 שקל כמו ב... או 7 או 5 שקל כמו סנת, אבל... וואי, זה פיקסט. אופה! וואי, מאלפת. מה היית כזה חזרה? לא תקבלי. האמת שגם אני רציתי בהתחלה שייק פירות, אבל ניצן הזמינה את זה, ואז... תולק מידה. אני לא אוהבת את השילוב הזה שלך. מה זה? לא, זהב. נראה עליי. כאילו אני פחות... קרתי בתאילנד דברים יותר טובים. כן. יותר זולים. הרבה יותר זולים. כן. וואי, אני מה זה קודחת את זה על האחרים? לא, לא, בתל אביב. וואי, תל אביב היה מלא נראה לי. שחיטה. וויסקי, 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 וויסקי,
Hey!